קשת באיזשהו מקום העניקה לי משמעות, עם האנשים שאני איתם, עם ההתפתחות האישית שלי פה, ועם הדברים שאני לומדת. למה בעצם לחכות לכל הטיולים והטקסטים והחברות והביחד המטורף הזה? למה לחכות עד גיל 19? ואז החלטנו בעצם לפתח את תוכנית קשת. אמרנו שבשביל לפגוע במטרה רחוקה, צריך למתוח את הקשת אחורה. המטרה היא פיתוח פוטנציאל המנהיגות הבא של הדור הצעיר בישראל. ככה בחרנו את האנשים. קשת באמת מציע כל חודש וחצי בערך סמינר שהוא שונה לגמרי ממה שאני רגיל אליו בשגרה שלי. לבוא ובאמת לטייל עם תיק על הגב עם עוד אנשים שאוהבים את זה, זה באמת חוויה אחת מדהימה. זה ערכים ששווה לך לקחת איתך לחיים. לדעת להקשיב, לדעת לשאול שאלות. אני באה ואני מרגישה שאני פורחת מסמינר לסמינר. מסמינר לסמינר אני מרגישה שאני מופתעת. כל ערב שבת שהחבר'ה יושבים ביחד ושרים של ארץ ישראל, זה קסם, זה כיף וזה מדבק. קשת זה מקום להשתנות ולשנות. פה יש לך הזדמנות לקבוע מי אתה.